נפגשנו סוף סוף. כן, בעקבות אחת השיחות מלפני מספר חודשים, כתבה לי בחורה חרדית שצפתה בשיחה שהבנתי בענייני החרדים מוגבלת. התכתבנו, על כך הזמנתי אותה לפגישה, היא הגיעה ושוחחנו ארוכות. והנה אחת המחשבות שעלתה בי שוב בעקבות הפגישה, והנושא, לימודים של חרדים וחרדיות באוניברסיטאות. היו על זה דיונים רבים, כולל בבתי המשפט. הממשלה עודדה את האוניברסיטה העברית לקלוט רבים מהם, אך ביקשה שנהיה נחמדים ונלמד אותם בהפרדה מגדרית. היה דיון, נערכה הצבעה, והסגל אמר את דברו. לא תהיה הפרדה מגדרית באוניברסיטה העברית. ערכית זה לא נכון, אמרו. כלכלית אפילו זה לא נכון, ואפילו מדעית זה לא נכון, כי אם אין התנגשות של תפיסות עולם בתוך הכיתה, רב הסיכוי שנחסיר משהו מהתפתחות הידע וההבנה. בכל מקרה, אין אצלנו הפרדה מגדרית, וגם אולי לאכזבת הממשלה הישנה של ביבי, גם אין הרבה חרדים וחרדיות בקמפוס שלנו. זה לא שאין. יש, הנה רק השבוע התבשרנו על סטודנטית חרדית שסיימה אצלנו תואר שני והתקבלה כעת ללימודים במוסד אנגלי בכיר, אפילו במלגה מלאה. אז יש חרדים ויש חרדיות ויש בהם שגם כבר מפיקים תוצרי מחקר משמעותיים בתואר השני ובתואר השלישי. החלטת האוניברסיטה להיענות ללחץ הממשלתי נתקלה בהתנגדות מפתיעה מתוך הקהילה החרדית. אסור לחרדים ללמוד באקדמיה ולשרת בצבא. ככה הכריז בעבר הרב אלישיב מן המנהיגים הבכירים בעולם החרדי. בכך הגיב כבוד הרב לנתניהו טרכטנברג ולמשרד האוצר שביקשו להגביר אז את שילוב החרדים בחברה הישראלית. ואכן באותה עת הכריזה המועצה להשכלה גבוהה, המל"ג, על כוונה להגביר את השתתפות החרדים במערכת ההשכלה הגבוהה, בעיקר באמצעות מימון מוסדות חרדיים כמו המכללה החרדית בירושלים ובית הספר הגבוה לטכנולוגיה בירושלים. לב, לב, משהו לב. אדרבה, בשנים האחרונות אכן מתגברים הסימנים להרחבת התוכנית. כך עושה חברנו הפרופסור יובל אלבשן ומכללת אונו, למשל. ויש מוסדות נוספים שרוצים לקלוט סטודנטים חרדיים במסגרות שלהם, מי בהפרדה, מי ביחד עם הציבור הכללי. הנה בשנים הללו התפרסם מידע על מערכת מלגות יהודיות לחרדים שתקלנה את עלות הלימודים במוסדות חילוניים. אבל המהלך של שילוב חרדים באקדמיה מלווה בחשש הדדי. מנהיגי העולם החרדי, כדוגמת הרב אלישיב, חוששים שהשכלה גבוהה תהיה כמו סוס חרדי. טרויאני, שביום מן הימים התפרץ אל תוך הקהילה בהתפקרות מתרחבת. יש למחות ולהזהיר, כתב אלישיב, מפני כל מיני מגמות מבחוץ לשלוח יד בפח השמן הטהור, שמייסדים מסגרות מיוחדות לחרדים שיהיו תחת שליטתם המלאה ועל פי רוחם. יש החרדים בקהילה החרדית לא מאלוהים, כי אם מן ההשכלה הכללית, שאם היא תחדור למחשבות, היא תביא עם המחשבות של גויים, ומחשבות של גויים הן אסורות כמו הטכנולוגיות של הגויים. הם פוחדים מהשכלה כמעט כמו שפוחדים מפורנו, שזו כתיבה על זונות מימי יוון העתיקה, כלומר, אם מוסיפים את הגרפיה לפורני, יוונית. בכל מקרה, חרדים רבים פוחדים מן ההשכלה הגבוהה, כמו מן המדע. ובהיפוך מראה של החשש החרדי, יש גם בין בכירים במערכת ההשכלה הגבוהה שחוששים כי שילוב החרדים במוסדותיהם ייצור מדרון חלקלק שיוביל לצנזור של מה שניתן לומר וללמד באוניברסיטאות. הם חוששים כי תחול השתלטות הדרגתית על הקמפוסים בשל כפיית ההפרדה המגדרית בהוראה, ושלאחריה תבוא גם שפת האלוהים על האקדמיה בעזרת השם כזה. כפי שחרדים פוחדים מן הסוס הטרויאני של ההשכלה הגבוהה, כך יש בין המשכילים שחרדים מסוס טרויאני חרדי. נכון, לשני החששות יש בסיס. זו הסיבה לחשד, וזו גם הסיבה לשוחד הכלכלי וללחץ שהמדינה הפעילה עד לא מכבר על מגמת שילוב החרדים באקדמיה. אך נשאלת השאלה, איזה מן הסוסים הטרויאנים ינצח? מי צריך לחשוש יותר מן המפגש? לגבי עוצמתו של הסוס האחד כבר יש רמזים. מחקרים של אסף מלאכי שהתפרסמו בשנים האחרונות במכון ירושלים לחקר ישראל ובמשרד התמ"ת מצביעים על שתי מגמות. אחת, יותר ויותר חרדים אכן מביעים רצון להשתלב בהשכלה הגבוהה,
השנייה, אלו שרכשו תארים אקדמיים אכן משתלבים בשוק העבודה הכללית, וזאת תוך שימור אורח חייהם החרדי. הסוס הטרויאני הכללי לא חדר לליבם החרדי, הוא בטח לא התפרץ ושעת החוצה. ואגב, הנתונים של אסף מלאכי מצטרפים למגמות ההשתלבות של חרדים בצהל, בנחל החרדי, גדוד יהודה, whatever. ממחקרים אלו עולה כי עד עתה לא נמצא בסיס אמפירי לחשש של פרנסי הקהילה החרדית מהקשר שבין השתלבות בהשכלה הגבוהה ובתעסוקה לבין התפקרות מן הדת. למעשה, מחקרים אלו מראים כי הקהילה החרדית חזקה דיה בכדי לנטרל את פוטנציאל ההתפקרות, וכי למידה ותעסוקה במרחבים חילוניים אינן מחלישות את האמונה ואת אורח החיים הדתי. הממצאים מראים כי אגם שהחרדים שהשכילו בדעת כללית מוכנים להשתלב במרחב החילוני בשעות העבודה, אין פיחות בהעדפתם את לימודי הקודש על פני לימודי החול. במובן מסוים, החרדים המשכילים של ישראל הופכים דומים לחרדים של ארצות הברית, המשלבים בין תורה לעבודה, וזאת ללא נפילה על כתפי מערכת הרווחה של האמריקנים. לדוגמה, הסוס הטרויאני של ישיבה יוניברסיטי לא קרסם מבפנים בעולם הישיבות האמריקני, ונראה שסוסי מקבילותיו בישראל לא יהיו חזקים ממנו בהרבה. כך או כך, מסתמן שאין צידוק לחשש החרדי מן ההשכלה הגבוהה הכללית. אך מה עם החשש של אנשים במערכת ההשכלה הגבוהה מפני הכוח המסתתר בסוס הטרויאני של שילוב חרדים אצלם בקמפוסים? האם חששם מפני שינוי אורח המחשבה והסטנדרטים האקדמיים באוניברסיטאות מוצדק? על כך ישנן פחות עדויות ישירות, אך הקיימות נותנות בסיס לחשש. חשש זה מבוסס על התנסויות קודמות. התוכניות הצבאיות הן דוגמה טובה לכך, או אלו שמיוחדות לכוחות השיטור. מדי כמה שנים התגלה באוניברסיטה זו או אחרת תוכנית לימודים מיוחדת לקציני צבא ומשטרה, חלקן יהודיות הנלמדות בהפרדה משאר הסטודנטים, חלקם במשולב עם כלל הסטודנטים. המרצים המלמדים בתוכניות המופרדות מדווחים על היפוך הראש. לוח השנה הצבאי שולט באקדמי. המשימות הצבאיות עליונות על האקדמיות. עושים לך מסדר בוקר וקובעים לך כמה מתי ואיך ללמד, מדווחים מי שלימדו במסגרות המופרדות. זה לא מפתיע. עד רבה, יש החוששים כי מסגרות לימוד נפרדות לאוכלוסיות יהודיות, לקצינים, לעובדי מדינה ושבס למשל, תוכניות כאלה מפתחות רמה אקדמית ירודה יותר מן התוכניות הרגילות, זאת כיוון שהן נענות ללחצים של הלומדים ושל הגופים המממנים. ניסיון זה מצדיק חשש ששילוב חרדים אבל במסגרות אקדמיות מופרדות יאפשר גם להם להפעיד לחץ שיוליך להפחתת הסטנדרטים האקדמיים. החרדים יהיו רשומים באוניברסיטה העברית למשל, אך הם ילמדו בה מרחוק או באולם מושכר במאה שערים, גברים ונשים בנפרד, עם מרצים חובשי כיפה והפסקות לתפילה. נכון, ההפרדה הזאת כקודמותיה לא תפגע באיכות הלימודים של המגזר הכללי באוניברסיטה, אבל צריכה אמת להיאמר, חרדים, אם ירשמו ללימודים בהפרדה, לא ממש ילמדו באותה רמה ואף לא בהכרח את אותם תכנים באוניברסיטה. לא באמת. אבל האם תיפגע ההוראה בקמפוס הכללי? כנראה שלא. ההפרדה בין קמפוס חילוני לחרדי תנטרל את הסוס הטרויאני הזה. זה לא באמת יהיה שילוב חרדים, והסוס לא יגיע בריצתו אל הקמפוס, וממילא הוא גם לא ישפיע עליו. נשארת לנו אם כן אפשרות השילוב המלא. אבל האם באמת ניתן לקלוט את החרדים באוניברסיטה ללא הפרדתם? האם באמת נראה קפוטות וצילינדרים במבוא לסוציולוגיה של מרקס? אחרי עשור של ניסיונות נראה ששני הצדדים אינם באמת מעוניינים בכך. חרדים רבים שהלוגיקה התרבותית שלהם מבקשת הפרדה, יבקשו כי מוסדות אקדמיים כלליים יפעלו כמו קווי מהדרין, וזה לא יקרה. ולמולם, ראשי האוניברסיטאות שהלוגיקה בהן היא של מיצוי הפרט מתוך חירות ושוויון הזדמנויות, הם לא יסכימו למהלכי הפרדות באוטובוסים בתוך מוסדותיהם. הם לא ייתנו לסוסים הטרויאנים של ההפרדה המגדרית לחדור אל הקמפוסים.
מסיבה זאת, האפשרות של שילוב מלא, שוויוני, באותו מקום, זה שנותן לכולם הזדמנות שווה מול קדמת המחקר והידע, ובכן, האפשרות של שילוב כזה לא נראית מעשית. משני הצדדים, סוסים טרויאנים יישארו בטרויה, איפה שרוצים פורני וגרפיה, במחובר. אז זאת אנחנו יודעים, שילוב חרדים בתוכניות נפרדות שלצד ההשכלה הגבוהה, השילוב היחידי האפשרי כנראה בישראל, ככל הנראה לא באמת ייצור פה סוסים טרויאנים. החרדים יישארו חרדים גם כשיהיה להם תואר אקדמי בסוציולוגיה, והאוניברסיטאות תמשכנה לחתור לפרסי נובל, כי החרדים לא יפריעו לליבת עבודתן. ובשוליים של המפגש, בדשדוש של בינוניות, יסגשג מפעל עסקי שיהיה טוב לכל הצדדים. יאללה חרדים, ראו, זמנתם. לפחות בואו נדבר, בדיאלוג, שאם לא סוס טרויאני, לפחות שלא ישאלו אם יש לנו גמל בחצר. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.